זה כבר יותר משנה שיש אנשים שמתגוררים במתחם מעל ארלוזורוב. עברו כבר הבחירות לרשויות המקומיות, ואיפה העירייה? למה היא לא דואגת לדרר הרחוב במעל? יצא לי הרבה פעמים להיות שמה איתם, בגשם זלפות או שמש קופחת. עדיין אין להם פתרונות דיור. הממסד נכשל והשאיר מאחור את שכונות דרום העיר. בזמן שאלפי משפחות ממתינות לדיור ציבורי, המדינה עושה שימוש בדירות הדיור הציבורי לצרכים האחרים, כולל מעונות לסטודנטים, גרעינים תורנים, צרכי תיירות. כל זאת בזמן שאנשים חיים ברחוב. למשל, בעבר, מכללת תל חי בקריית שמונה השתמשה בדירות של חברת עמידה כמעונות לסטודנטים, בזמן שזכאים מתקשים מאוד לקבל דירה. משרד השיכון דואג גם להקשיח את הקריטריונים לקבלת דיור ציבורי. לדוגמה, אחד מהקריטריונים הוא משפחה עם שלושה ילדים. זה מצב אבסורדי שמשפחות עם פחות משלושה ילדים לא יכולות לקבל דיור ציבורי. עדיף היה שמשפחות שאינן יכולות להרשות לעצמם לשכור או לקנות דירה יקבלו דירה בדיור ציבורי בלי קשר למספר הילדים שלהם. חשוב להדגיש שכל החברות למיניהם צריכות לתת דירה ראויה למגורים ולא דירה מתפוררת. ביום שישי הקרוב נקיים קבלת שבת במעל ארלוזורוב בסולידריות עם יושבי המעל. בו בהמוניכם והביאו עמכם מוצרי מזון, תבשילים וכל מה שלדעתכם יכול להיות מועיל. אני אהיה שם, מצפה לראותכם.